הרב זיני, בבקשה, ההחלטה אותה אתה תוקף. הנה פה מה שהתפרסם הבוקר, וטרחתי לברר עם אנשים בכירים בביטחון, האם ההחלטות האלו מבוססות ונכונות. והן נכונות, מתברר נכונות, הוצאת מוסדות השלטון מכלל פעילות, פגירה בכל מערך פיננסי וכו', הכל פגירות בחמאס, אבל אחר כך תמרון ממוקד ותכליתי כדי למנוע שקירה בבוץ העזתי. זאת אומרת, לא רוצים להיכנס בחזרה לרצועת עזה, ניתוק מוחלט של ישראל מהרצועה. זאת אומרת, יקבלו עכשיו מדינה עצמאית בזכות זה שהולכים לסכן את עצמנו שמה כדי לחסל את החמאס. זה אבסורדי. והשריף האחרון, מאמץ לבנות כוח בינלאומי שייכנס ויבצע את השיקום בדגש על מדינות ערב והמפרץ, עוד להכניס מדינות ערב בתוך הכוח הבינלאומי. אנחנו יודעים מה עושים הכוח הבינלאומי בלבנון מאז שיצאנו, ממש הוא מגן על החיזבאללה במסירות נפש עילאית. זה משהו נוראי. כלומר, אני רוצה לבדוק איך עם ישראל יכול לעשות את זה? הרב זיני, אני רוצה לבדוק איתך מהי האופציה האחרת. אתה אמרת משפט שמצמרר, אני ראש ישיבת הסדר, אני בין היתר שולח את החיילים שלי, שהם תלמידיי, אני שולח אותם להילחם, אני לא בטוח שאני יכול לשלוח אותם להילחם במצב הזה. משפט. לא רק התלמידים, גם הבנים. עוד יותר מצמרר. גם הבנים שהם רבנים, הם שמה בקו ראשון. עוד יותר מצמרר. מה אתה כן מציע, הרב זיני? מה אתה כן מציע? אני הצעתי את זה כבר במאמר בערוץ 7, הוא התפרסם לפני 3 ימים, שאמרתי, מה שאנחנו כובשים יישאר תחת ידינו, נקודה. וכל מי שירצה, כל מי שמתוך האוכלוסייה העזתית תרצה להישאר בתוכנו, היא תתנהג בצורה הבאה. אנשים רוצים להתפרנס, לחיות בכבוד ולהתנהג כשורה, בבקשה. אחד מכם ירים נשק או יסתייג או יפגע בכל צורה, הוא יצא או מעזה או מהעולם הזה. נקודה. לקבל אתכם ולתת לכם את הכבוד של אזרחים זרים, כמו אינני יודע, מה צרפתי שהולך להתיישב בארצות הברית בלונדון, לא יודע היכן, בבקשה. אבל להיות בעלים על המקום בשום פנים ואופן, ואם אכן בן אדם רוצה סך הכל לחיות בכבוד, הוא יוכל לעשות את זה בצורה טובה ביותר, ושום דבר לא ימנע ברדו. אבל שלטון לאומי, ביטחוני וכדומה, רק בידי עם ישראל, רק בידי עמנו, בשום פנים ואופן לא בצורה אחרת, כמו כל אזרח ממדינה זרה. סך הכל אולי הגיע הזמן שנזכיר שמישהו שנושא את השם הערבי, הוא במקורו בא מארץ ערב, אז לכן איננו אזרח מקומי. דרך אגב, בסוגריים, יש לי ידיד שהוא פרופסור בכיר, היה דיקן של פקולטה לביולוגיה, ערך מחקר והוכיח שאין שום ערבי הנמצא בכל שטחי ארץ ישראל, כל יהודה ושומרון, רצועת עזה והכל, שנמצא פה יותר מ-120 שנה. טוב, שמע, לכן הם הולכים. אמש, יהודי ישראלי אמריקאי, הוגה דעות ובצמרת עולם המחשבים בארצות הברית, חי לא חשוב איפה, נאמר ששמו הוא ליאל דלד, אומר לי את אותו רעיון בדיוק. אגב, זה אדם שבצעירותו בא מהשמאל, אני לא יודע איפה למקם אותו היום, זה גם לא משנה בכלל, מעלה את הרעיון שלך ומרחיק לכת. הוא בא ואומר, שומה עלינו לכבוש את כל חבל עזה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, ולחסל את החמאס לחלוטין, להכיל בתוכנו את תושבי עזה, אלה שרוצים לחיות בשלום איתנו, יחיו בשלום, יקבלו אזרחות ויהיו כמו ערביי ישראל. בעצם אתה מציע את אותו רעיון, לא רק השטחים שנכבוש בעזה, אלא כל חבל עזה. תגובתך? אני לא הצעתי את הרעיון הזה, לא בגלל שאינני בעדו, דווקא אני כן בעדו, אלא שמכל מיני שיקולים שלא ניתנים לפרט אותם פה ברדיו ברגעים אלו הקריטיים, לא ברור שמבחינה ביטחונית או מכמה היבטים ביטחוניים הדבר הזה בר ביצוע, אז זה אסתפק בכך. עכשיו לתת להם בדיוק את המעמד של ערביי ישראל, אני גם לא מוכן, כי אני לא רוצה שיקבל משרה של רופא בכיר בהדסה וישלח שבח לסנבר וכדומה כמו שקרה שלשום.
אז אנחנו צריכים להגיד לכם, יש לכם פה מעמד של אזרחים, איך הייתי אומר, אורחים מהלאום הישראלי. בזה אני קצת שונה מההצעה שלו. מבחינת השטח אני מסכים, אמרתי שרק הבעיה היא האם הביצוע אפשרי. זה הכל. אבל לגבי השטחים שאנחנו כן נכנסים עליהם, אתה סבור שזה אפשרי, ואתה חושב שאנחנו צריכים להיכנס עם השריון, להיכנס לתוך הקרקע, לתוך האדמה. אם מדינת ישראל תשחרר את עם ישראל היום, כן, בלי כל סייג, הם ידעו לעשות את העבודה, כי הרם הוא כל כך התקומם מול הטבח הבלתי נסלח הזה, שהוא מוכן לרמוס את הכל בדרכו, ללא כל רחמנות ובצדק, כי כרגע לא מספיק לחסל את חמאס. באופן מוסרי אנחנו חייבים להגיד שיש מקום לנקמה אכזרית, כדי שמעשים כאלו לא יחזרו אף פעם על עצמם, וזו הדרך היחידה והשפה היחידה שחיות כאלו מבינות. אנחנו צריכים להבין את זה, אם לא נבין את זה אנחנו לא נבין מה זה אל נקמות השם. שמע, עוד רגע תעלנה גם שאלות מהקהל, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אנחנו כל אורח שלנו היום מבקשים גם מהקהל להפנות שאלות, 1, 2. אני לפני כן רוצה לספר לך משהו אישי. פרצה מהומה אתמול ביני לבין, נאמר, ידידה, מכרה הרבה מאוד שנים בתל אביב, והמריבה הייתה גדולה, כי אני באתי ואמרתי בערך מה שאתה אמרת, אמרתי, אני איבדתי את הרחמים שלי. נכון, מסכנים ואומללים, הציבור שמה בנשים, בילדים, בסכנים וטף, הכל נכון, אבל אני כרגע לא בפוזיציה של רחמים, אין לי את הלוקסוס כרגע להשתמש ברחמים. צועקת לי הגברת הנכבדה, אתה לא הומניסט, ואף פעם לא היית הומניסט וכו'. אני רוצה את תגובתך לעניין הזה. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה מאוד מאוד חשובה. ישנה בעיה בתרבות המערבית, ואנחנו הזדמן לנו לדבר לפחות פעם או פעמיים על הנושא הזה. התרבות המערבית לא מבינה שום דבר, לא במושג לאום, ולא במושג גזרי תרבותי. לא, אני חייב להיזהר וגם רוצה להיות זהיר בהתבטאות שלי. אדם שגדל בתרבות אכזרית, אם הוא לא יהיה אכזרי, זה יהיה בבחינת נס. אספר סיפור אחד. בא לפגוש אותי לפני כחודש וחצי בערך, אחד מבכירי החמאס לשעבר, מג'נין. אני בהתחלה היססתי מאוד האם אני מסכים לפגוש אותו, כי לא ידעתי האם מלכודת אין מלכודת, לא משנה. מתברר שמדובר בבן אדם שהיה איש חמאס ועבר לצד שלנו מסיבה מאוד פשוטה. הוא אומר, עבדתי כפורל אצל קבלן ערבי שעבד אצל יהודים, ויום אחד הייתי צמא תחת השמש של העבודה, ואישה של הבעלת הבית נותנת לי גם לשתות גם לאכול. אני אדם מאמין, אני אסלאמי אבל אדם מאמין. אמרתי, לא ייתכן שאללה יגיד לי להתאכזר על אדם שעושה לי חסד, לא יכול להיות. אז בטח כל מה שסיפרו לי לא נכון. כתוצאה מכך האיש הזה רזב את החמאס, והוא מסתתר פה בארץ, הוא נרדף, הוא לא יכול לישון 2 לילות באותו מקום. אלא מה? אמרתי לו, ולמה הוא בא לראות אותי? כי אין לו מה לאכול. אמרתי לו, ומה עשית מאז שעזבת? הוא אומר, עבדתי בשביל השב"כ. ואמרתי לו, ולמה הפסקת? הוא אומר, זרקו אותי בגלל שאמרתי להם שהם מטומטמים, הם לא מבינים כלום בערבים ובחמאס, לכן הם לא יכולים לחיות נגדו, ללחום נגדו. וזה הוא אומר, איש חמאס לשעבר. וואו. אפילו אמר לי ביטוי מהמם, הוא אמר לי, זה שמאלנים קיצוניים, כך הוא אומר לי על השב"כ. אתה מבין את הסיפור. שאלתי אותו, איפה המשפחה שלך? הוא אומר לי, אני בג'נין. אתה בקשר איתם? הוא אומר לי, לא, כי אני מסכן אותם. אבל האיש הזה מתאר, יש איזה אדם, איש חיזבאללה לשעבר, שהיום מוסמך לרבנות, הוא התגייר, הוא בצפת, אתה מכיר אותו מסתמה. הוא יכול לספר לך במה מדובר שם, איך הם מתנהגים, איך מחנכים. בשעה שמחנכים עם שלם, אוכלוסיות שלמות, על בסיס ערכים חייתיים כאלה,
אין ניצול מזה. ואם יש ניצול מתרבות קלוקלת, זה בבחינת נס. במלחמות המושגים של פרט לא שייכים, וכי שמאלני, טייס שמאלני שמוחה נגד ביבי, הוא הולך עכשיו להפגיז כדי להגן על עמו. האם הסורים או החיזבאללה או החמאס שואלים אותו אם הוא שמאלני או ימני? ריבונו של עולם, הוא יהודי, גמרנו. במלחמות הכלל קובע, לא הפרט. לכן מושגי רחמנות והכל לא יכולים להיות נקודתיים, הם חייבים להיות כלליים. ולכן חוסר רחמנות זה לא חוסר רחמנות על פרט, זה חוסר רחמנות על אוכלוסייה במאבק צבאי כללי לאומי. תודה. שמע, אני רק אוסיף לגבי הרב הצפתי המדובר, שהסיפור שלו קורע לב וקשה להאמין. הוא מספר בין היתר שרצחו את בנו מול עיניו, ככה, כמו שעשו, כן, ושרפו אותו מול עיניו, בשביל לראות האם הוא אמין, לא אמין, או כיוצא באלה. אוקיי, זה אגב דיבוריך. הרצה שלי אלעזר להוסיף משהו. בטח. על הנקודה הזאת לוינס כתב נגד סימון וייל, שלא הייתה מסוגלת להבין למה הקדוש ברוך הוא ציווה לפגוע בשבעת העמים, כי היו כולם כאלה. ולכן היה הציווי הזה, ואומר לוינס, הציווי האלוהי הזה לפגוע בהם קשות, זה דווקא לכבד אותם, ולא להפוך את ההתנהגות שלהם לחסרת משמעות וחסרת אחריות. הפגירה באויב אכזר זה הטלת אחריות עליו, ועלינו לברר את הרע. ידידי ומכובדי הרב זיני, לפני שאני קורא לך שאלה שזה אתה הגיע אליך, אודה לך מאוד מאוד אם תשלח לי את המקור הזה של לוינס המנוח. טוב, ים, אם אני קורא את השם נכון, השם הוא ים, האם לדעתך הרב זיני יש איזשהו סיכוי לשיח עם העולם הערבי? האם יש שינוי בעולם הערבי בעקבות מה שמתרחש כאן היום? לדעתי יהיה סיכוי, לא עכשיו. יהיה סיכוי ואני אסביר מתי. יהיה סיכוי בשעה שרם ישראל יוכיח שמה שאפיין העולם הערבי מאז מוחמד, כן, רם ישראל מתגבר עליו. מה הכוונה? המושג ג'יהאד והעלה על נס של הכוח. אללה אכבר, האל גיבור, פירושו של דבר שהכוח הוא זה המכניע את העולם. נוצרים ומוסלמים חילקו את העבודה של גיור האנושות באופנים שונים. הנצרות אמרה באהבה, והאסלאם אמר רק בכוח ובמלחמה. ואנחנו עם הנצרות אנחנו פחות או יותר מסיימים את התפקיד, עם האסלאם אנחנו צריכים להוכיח שלא בכוח. אנחנו את הכוח הרע אנחנו נשבור אותו, וכאשר נשבור אותו יימצאו לא מעט ערבים שיסכימו, כי הם יבינו שזה לא נכון שהכוח הוא הזה הקובע. וכל זמן שיש סיכוי אצל אפילו חלקים של האומה הערבית שהכוח יוכל לנצח, אין סיכוי להידברות עם המכלול. אולי עם חלקים קטנים אבל לא עם המכלול. בניגוד לכך, אם מדינת ישראל תוכיח שהיא מתגברת על הכוח הזה והיא מסוגלת כעת לעשות את זה, ואחרי מה שקרה היום הרב מוכיח שהוא רוצה ומוכן ומסוגל, אז יהיה מקום דווקא להידברות, כי העולם הערבי מכבד דווקא את הכוח.